נשים לעוף למקומות הכי מרגשים לשיר לשחק וחידות כמובן החדר של חני זה כאן החדר של חני זה כאן היי חברים בואו החדר של חני זה כאן לא ללכת לשום מקום אנחנו רוצים לשחק כאן ו... להמציא אולי משחק גם בשבילכם שם בבית, כי כל אחד יכול לשחק במשחק הזה וככה בקלות. יש לי, כמו שאתם רואים, ארבעה אורחים, הם ישחקו איתי. מוכנים לשחק? כן. אז לפני שממש נתחיל, בואו נכיר אתכם. עדי. עדי, בת כמה? 8. והגעת אלינו מהיכן? רעננה. ושיחקת פעם במשחק הזיכרון? כזה לא. בכזה לא, אבל את מרגישה שיש לך זיכרון טוב? כן. כשהמורה מדברת בכיתה, נגיד, את מקשיבה ואת זוכרת את החומר? קצת. אז יש לך זיכרון קצת טוב. אני מקווה שיותר, כי תכף נבדוק את זה. יעל, בת כמה את? עוד חודש 11. מזל טוב, מראש. ומאיכן את הגעת אלינו? פתח תקווה. פתח תקווה. ואת מרגישה שיש לך זיכרון טוב? תעצבי את העיניים. באיזה צבע החולצה שלי? ועוד. יפה, יש לך זיכרון מצוין. זה היה בוחן פתע. והדס היא אחותך. הגדולה, תרשו לי לנחש. בת כמה הדס? 12.5. תני לי לנחש רגע, את גרה בפתח תקווה. רואה, זכרתי מה אמרת. בקיצור, זיכרון מאוד יועיל לנו עכשיו. ועידן, אחרון חביב, בן כמה אתה? 7. ומאיכן אתה הגעת? אלוני אבא. מאלוני אבא. מאיכן הגיע יעל? פתח תקווה. את רואה שיש לך זיכרון מצוין, את פשוט לא סומכת על עצמך. ועכשיו אני עומדת לחלק לכם משקפי בד שחורות. המשקפיים האלה יאטמו את העיניים שלכם, לא תוכלו לראות, ואני אחליף פה את הסדר, לפעמים אני אוציא משהו, לפעמים אני אוסיף משהו. בקיצור, אנחנו נבדוק את הזיכרון שלכם. אבל לפני שאתם חובשים את המשקפיים האלה, מרכיבים את המשקפיים האלה, בואו נייחד איזו דקה לשינון הפריטים שנמצאים על השולחן. מה זה? עת. זאת עת נוצה, אז נקרא לה עת נוצה. זה? כוכב. זה מובייל, ואני רוצה לספר לכם שזה מובייל שקיבלתי בדואר מאחת הצופות שלנו. אז יש לנו עת נוצה, כוכב ומובייל. יומן. קלמר. קלמר. טוש. טוש. ורוד. גיר. נכון. מספרי זיגזג, אז זה מספריים. ואחרון חביב? קופה דובי. אתם רוצים ככה עוד כמה שניות להסתכל בפריטים? או שאתם מרגישים שאפשר להתחיל לשחק. את רואה כאן הכל מאחורי הקלמר? את לא. אז בואי נחליף את הקלמר, נחליף לו מקום. עכשיו יש לנו סדר חדש, אז תתרכזו. עת נוצה, כוכב, מובייל, יומן, טוש, גיר, מספריים, קלמר ודובי שהוא גם קופה. אפשר להרכיב את המשקפיים? בבקשה. המשקפיים יחסו את העיניים של המשתתפים, החברים. ולמה אמרתי שגם אתם יכולים לשחק במשחק בבית? כי כל אחד יכול לאסוף בחדר שלו, בבית, חפצים, להניח על השולחן, לעצום את העיניים, או ממש ככה, או בעזרת, אני יודעת, משקפיים, אם אין לכם, אתם יכולים צעיף. ולשחק עם החברים שבאים לביקור. אני עומדת לשחק עכשיו עם עידן, הדס, עדי ויעל, ואני עומדת להוציא את זה. טוב? בואו נראה מי יבחין ראשון. בבקשה, אתם מוזמנים להוריד את המשקפיים. טוש. עדי, יעל. זה היה מרשים ביותר. עוד לפני שהחברים האחרים הצליחו להתאושש, יעל הבחינה שהטוש הזה חסר בגאוותנו. בואו, שימו על עצמכם שוב את המשקפיים. עכשיו אני מעלימה חפץ נוסף, רגע, לא להסתכל עדיין, הוא יצא הרבה רעש, שלא תדעו. כן? מובייל. ניחשת עוד לפני, כנראה לפי הצלילים. אז אני מחזירה את המובייל, כל הכבוד, עידן. ועכשיו, שימו לב, אני משפרת את המשחק שלנו בצורה מסוימת. אני עומדת, רק לסגור את העיניים טוב טוב, אני עומדת להוסיף משהו שלא היה פה קודם. רגע, הצצתם. אז רגע, לעצום עיניים. אני עומדת להוסיף משהו ולהוציא משהו. רגע, רק כשאני אומרת לכם לפתוח, אתם יכולים לעשות את זה.
אני רוצה עכשיו שתסתכלו. מה הוספתי ומה? את הכוכב ואת הצבע. יפה מאוד. טוב, זה היה שיתוף פעולה של עדי והדס. אני מחזירה את הכוכב, מוציאה את הצבע, ועכשיו אני מחליפה סדר. אז תסתכלו טוב על הסדר שנמצא כרגע. זה אותו סדר, לא שינינו, כדי שיהיה לכם קל. נוצא, כוכב, מובייל, יומן, גיר, טוש, מספריים, קלמר ודובי. בסדר? מוזמנים. אני עומדת לערוך חילוף קטן, אולי גדול. אני רוצה לדעת מי ישים לב. בבקשה. מספריים וטוש. יפה. האמת שחשבתי שיהיה לכם קשה, כי הם גם קרובים ועומדים אחד ליד השני, הם גם לא חפצים גדולים שנעו, אבל עשיתם את זה בגדול. עכשיו אני אוציא שני פריטים. בסדר? אז בבקשה לחסות את העיניים. רגע, לא להסתכל עדיין. אני מבלבלת את הסדר. אני רק רוצה לשמוע מכם איזה פריט חסר. כן, בבקשה. קלמר. קלמר ו... את הדובי. לא, החלפתי את כל הסדר. והקלמר. לקח לכם קצת יותר זמן, אבל שיחקתם אותה. העט והקלמר היו אכן חסרים. זה ששינינו את כל הסדר ובלגנו, גרם לכם לחשוב פעמיים. עכשיו אני עושה משהו נוסף. אני מוסיפה שני חפצים ומורידה שני חפצים. זה הניסיון האחרון שלנו. בבקשה, לסגור, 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 לסגור את העיניים. רגע, רגע, הנה זה כבר מוכן. כן, מה חסר ומה הוספתי? היומן חסר, זה נכון, משהו, או, הטוש, יפה יעל, יפה הדס, יפה עידן, יפה עדי. יש לכם זיכרון מצוין, ואין לי ספק שהוא מאוד עוזר לכם בבית הספר, בשנת הלימודים, אבל בכלל זיכרון טוב זה דבר מאוד מועיל. ועכשיו אני זוכרת טוב שמגיע לכם פרסים. מגיע לכם? אתם מקבלים לוח זהב, לוח שנה לילדים בנושא זהירות ובטיחות בדרכים, מתנת גימיק טבעון, ואם תציצו בתוכו, תראו שלשחק מותר רק במגרש מגודר, ואם אין בלמים, לא יוצאים. בקיצור, כל מיני טיפים ועצות איך לשמור על עצמכם בדרך לבית הספר. הדס ויעל החיות, אתם מקבלות אחד הביתה. ובמתנות, קודם כל יש פה ערכה של 120 ניסויים מדעיים. בכימיה, מתנת קודקוד, בשבילך יעל, ובשביל אחותך, זיהוי פלילי לבלש החובב. Go active, go detective. זה גם משחק של קודקוד, גם עדי וגם עידן מקבלים את אותו משחק. ועכשיו, מה אני צריכה לזכור? זיכרון זה דבר חשוב. סרטים! מזל, נזכרתי. עכשיו יש לנו סרטים, בא לכם לראות? אז בואו נגיד יחד, סרטים! תאמינו לי, הם יתחילו, תנסו, תאמינו לי, תסמכו עליי. 3, 4. סרטים! הנה. התוכנית מוגשת בחסות בגה לבית ספר וחבורת המחרסמים ססון, חנן, צ'ופלולה. את המחרסמים תמצאו על אריזות בגה לבית ספר, הפסקה 10. התוכנית מוגשת בחסות משחקי הקופסה של הסברו. שיחקנו אותה. קונים משחק של הסברו ומקבלים רנץ' קיד מתנה בבורגר רנץ'.